טוב, שלום לכולם, ערב טוב. תודה רבה שחיכיתם. ועכשיו בואו ניגע בכמה נקודות שבאמת דיברו אליי במהלך השבוע. ואני אוהב בדרך כלל שקוראים איתי דברים, להפיק מזה מסקנות, לקחת מזה שיעורים לחיים. גם אם זה לא מי יודע מה. הייתי בצפון השבוע, עם הילדים שלי, שני הבנים, יותר בנים, אבל כאילו שניים מהבנים. לקחתי אותם לצפון, הייתי בכנרת, בואו תקבלו תובנה מהכנרת, סתם על ההתחלה, סתם. כשאתה הולך בכנרת, אז אתה הולך יחף על האבנים. וזה כואב. אתה יכול ללכת עם קרוקס. אבל אני לא הבאתי קרוקס. מה הפירוש של מילה קרוקס? יש פירוש? היה פעם איזה מישהי באמריקאית, נכנס אליי איזה קבצן, אז היא נתנה לו איזה דולר, אמר לה, יש לך משהו אולי לתת לי לעבוד, אני מוכן לעשות מה שתרצי, תשלמי לי יותר. אמר לו, can you paint my porch? כאילו, תצבע לי את המרפסת. אמר לה, בשמחה, אמר לה, נתן לה 30 דולר. אין בעיה, נתנה לו צבע ירוק כזה, זוהר, היא אוהבת ירוק זוהר, צבע לי את הפורץ'. הלכה לעשות את העניינים שלה, אחרי חצי שחוזרת, רואה את המרפסת רגיל, אף לא צבע. פתאום הוא דופק בדלת, מגיע הבחור, כולו צבע בלגן, אומר לה, it's not a porch, it's a chevrolet. קיצור, הבנתם? טעות קטנה יכולה לעלות בהרבה זמן וכסף, אבל אני לתומי אמרתי, מי שיש לה פורש, היא יכולה, אוקיי, צבע בקטן. אבל לעניין הנקודה העיקרית היא שהלכתי יחף על האבנים, עכשיו, הלכתי יחף על האבנים. באבנים זה כואב, אוקיי? שימו לב טוב. רגל אחת הדורך, הרגל השנייה באוויר. תפנו את תשומת הלב לרגל שבאוויר. תנסו את זה בכנרת פעם הבאה. אחד הסודות, אני אומר לכם. לא הרגשתי כאבים בכלל. התשומת לב שלך מופנית לרגל הכואבת. ואתה מתחיל כבר מראש, כאילו, איי, איי, איי. תפנה תשומת הלב לרגל שאתה מרים אותה, כי היא כאילו באוויר, זה הרגשה נעימה, בפחד אחרי שדרך לה משהו כואב, זה כדי, תפנו תשומת הלב לרגל שבאוויר. זה כלל לכל החיים. אתה יכול להפנות תשומת הלב לאן שאתה רוצה. כי תמיד יהיה לך גם דברים כאלה, גם דברים כאלה, אתה תוכל לבחור להפנות תשומת הלב לדברים היותר טובים ופחות טובים. יש כמה דמויות בתנ״ך שכמובן שאני אוהב ומתחבר אליהן, והן נותנות לי המון כוח שאני צריך להתמודד. אחד מהאנשים האלה זה נוח. נוח זה בן אדם שלא סתם התורה אומרת, צדיק תמים היה בדורותיו. נוח היה אדם בן 600. וכאשר פרץ המבול, אלוקים אמר לו 120 שנה לפני כן לבנות תיבה. הוא בונה 120 שנה תיבה. אתה יודע מה זה? סבלנות של 120 שנה לבנות תיבה. שכל העולם כולו, תקשיבו טוב, לא בן אדם אחד, כל העולם כולו ההפך ממך. יש פה אנשים שהם, אני לא יודע מה, אחד צמחוני, אחד חוזר בתשובה, שלישי, לא יודע מה. תחשוב, היית לבד, כל העולם אוכל בשר, ואתה כאילו לא, וזה... כמה זמן היית מחזיק מעמד, אתה חושב? עוד בשר זה קל ממך. זה עוד קל, כי מה אכפת לך שהדברים אחרים לאכול? תחשוב, אתה האדם הדתי היחיד. כולם עושים מה בא להם. כי בשר אולי אתה לא נמשך אליו כל כך. אתה אומר, שמע, אני לא אוהב בשר בכלל, זה לא מגרה אותי, אין לי בעיות צמחוני. להיות אדם דתי, פירוש דבר שיש אנשים שעושים מה שהם רוצים, ובינינו גם אתה רוצה. זה לא שאתה לא רוצה. אתה הגעת למסקנה שעל פי מערכת הערכים שלך זה אסור. אבל ברור שבא לך. תחשוב, בדורו של נוח, כולם עושים מה בא להם. עכשיו, לא שנה אחת, זה חבר'ה מני 600, לא בפזם, אלא הכוונה היא שהם לא חוגגים שנה, או 50 שנה, או 100 שנה. הם חוגגים כבר 300-400 שנה, בקטנה. ואתה הצדיק היחיד. אתה והבן שלך, יש לו בן בשם שם, הוא היחיד הבסדר מהבנים. אבל אתה האבא. במי אתה נתלה? מי מחזק אותך? אתה יודע איזה הרגשה הזאתי? זו הרגשה לא פשוטה בכלל, בכלל, בכלל. לא רק שאתה מחזיק בתוך הצדיקות שלך ולא, לא, לא נסחף, כי בשנייה אתה אומר, אולי אני טועה. תשמע, אולי אני טועה, מה, כולם טועים? כולם טועים, יכול להיות, מה, רק אני צודק? איפה ההיגיון? ההיגיון אומר, לכאורה לך כולם. אבל נשאר איתן, נשאר איתן. כי הוא בוחר על מה אני מסתכל. על מה אני מסתכל, על מה שכולם עושים או על האמת.
ואפילו אם האמת קטנה, יחסית לכל מה שאומר בסוף. שורה תחתונה, צוחק מי שצוחק אחרון, ושימו לב טוב, רק הוא נשאר. וזה נכון לכל החיים, תבדקו את כל ההיסטוריה האנושית. הרעים, מה שנקרא בסרט, תמיד היו הרבה. הם עשו בבעלה ורעש, וואו! היום, אתה תראה, לא נשאר מהם, תבדוק את כל ההיסטוריה האנושית. הם עשו בלגן, נעלמו מההיסטוריה. עשו בלגן, נעלמו מההיסטוריה. כל פעם הרעים מתחלפים, והטובים יש להם איזה תפקיד מסוים שהם מחזיקים, ותמיד הם הקצת, הם המוקים, והם המסכנים, הם המבוזים, תחלה, בסוף הם נשארים. ככה זה לגבי כל אחד מאיתנו. כי גם בתוכנו יש את המאבק הזה. שימו לב טוב. גם בתוכי יש איזה נוח צדיק כזה, ויש לי את הרוב לפעמים שרוצה בלגן. ואולי עושה בלגן אפילו. תפוס את הנקודה הטובה שלך ואיתה תלך. איתה תלך, אל תתבלבל. אל תתבלבל מכיוון ש... תראו, לכל אחד מאיתנו יש לכאורה פיצול אישיות. מה הכוונה? אני שומע משפטים, אני שונא את עצמי. מי שונא את מי פה? או נמאס לי מעצמי. לא, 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 אני... כאילו, אני שונא מישהו שקוראים לו עצמי. נמאס לי מעצמי. אין לי כוח לעצמי. אני מה זה עצלן? זאת אומרת, אתה מדבר עם עצמך. שימו לב טוב. הכלל הוא כזה, אדם שלא טוב לו עם עצמו, הוא יהיה מסוכסך עם עצמו. הוא תמיד, יש שתי דמויות. יש את האני שהוא הגבר, או הגברת, לא משנה, כאילו, בלי עכשיו... כאילו, הוא הבסדר, הוא הבוגר, הוא החכם, הוא יודע מה שצריך, זה האני. ויש את העצמי הטמבל הקטן הזה. הוא עושה בלגן, הוא אוכל מה שהוא רוצה, משמין בחגים, ואין לי כוח אליו, הרב, אני צריך לקרוא לזה, לא יודע מה, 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 אני מאס לי ממנו. אתה רואה, אתה מסוכסך עם עצמך. יש כאילו שניים, כאילו... אבא, שני גנבים, מרקו ופאול. הסתובבו ברחוב, חיפשו משהו מגניב לגנוב, ופתאום ראו איזה כד מזהב בקומה רביעית. אז מרקו אומר לפאול, תעלה למעלה אח שלי, תביא את הכד, תביא את הכד. פאול מתחיל לעלות עליו מרזב, קלאק, קלאק, קלאק. פתאום משטרה סמויה נעצרת, עושים את מרקו, מה החבר שלך? מי עלה למעלה? לא זוכר, טוב. פאול עלה? טוב, אז תפסו את מרקו למטה. מה קורה שם? אומר מרקו, לא, איזה חבר שלנו, יש לו יום הולדת, ורצינו להפתיע אותו עם איזה כד מזהב. אומר השוטר, לא מתאים, לא מתאים, תרדו. אני רוצה לומר, פאול, תוריד את הכד, השוטר לא מרשה. היית? זה לצאת נקי מכל מיני סיבוכים. תמיד תסתכל, תמיד יש לך בתוכך שניים כאלה. אחד צדיק כזה, השני בלגניסט יותר. בתוך כל אחד מאיתנו. יש לי נוח צדיק תמיד, תמיד היה בדורותיו, ויש לי את כל השאר הבלגניסטים. כלל ראשון, תחזיק בנוח שלך. תברח אליו, לתיבה. אפילו אם מסביב מבול, מבול, מבול. אתה מרגיש גם לעצמך, לפעמים הכל קורס עליך והכל בלגן, ואתה לא יודע איך אני יוצא מזה בכלל עכשיו. תפוס פינה של נוח. תפוס איזה תיבה, תברח אליה. תברח אליה. יש לנו תיבה זו מילה. תברח למילים של תפילה, תברח לתהילים, תברח לאיזשהו פינה ככה רגועה. גם אם בחוץ מבול, תזכור, בסוף אתה תצא מזה. כמו שנוח, זה כלל לכל הבריאה. לפעמים אתה רואה שזה נראה, זהו, נחרב העולם. בוא נשמע, נחרב העולם, זה פשוטו כמשמעו. אתה רואה, בסוף אתה ממשיך הלאה. מי שיחזיק חזק, ימשיך הלאה. ונחרב העולם, הכוונה העולם הפרטי של כל אחד מאיתנו. כל אחד לפעמים נחרב העולם, בזרמה כזו או אחרת, אני אומר את זה לעצמי. ולכן הנקודה הראשונה שצריך ללמוד מנוח, אתה לא מתרגש מכלום. תזכור מה שאני אומר לך. אתה לא מתרגש מכלום, גם אם צוחקים עליך. תחשוב, 120 שנה הוא בנה תיבה. והוא מזהיר את כולם, חבר'ה, שואלים אותו, למה אתה בונה תיבה? היא האלוקים אמר שיהיה מבול. נו, איפה האלוקים שלך, איפה מבול? 120 שנה, המדינה קיימת 66 שנה, זה נראה נצח נצחים. רוב החבר'ה פה לא היו בהתחלה. נו, תחשוב מה זה, 120 שנה? אתה בונה, נוח, אשריך! סחתי, נוח, איזה תיבה, אין דברים כאלה, נוח. תמיד יורדי, הוא ממשיך לבנות, בוא נע, תמיד, רק מסבלנות כזאת הוא נהיה צדיק, אני אומר לכם. רק סבלנות כזאת, תראה מה זה, הלוואי, הלוואי, ונוכל להחזיק בזה. אדם רוצה מהר ופה, ותמיד, טיק טק, יאללה, נו, תן לי, די בזה. בשנת 1656 לבריאה היה המבול. י' ז' בחשבן. המבול מתחיל. הקדוש ברוך הוא מצווה את, את נוח, אתה לוקח מכל בעל החיים שניים. מהבהמות הטהורות אתה לוקח שבעה, אבל מכל הבהמות הלא טהורות, בכל החיות הלא טהורות אתה לוקח שניים. נוח מן הסתם שואל, איך אני אביא מכל הבעלי חיים? יש לי דוב באלסקה.
יש לי איזה טוקי בברזיל. אלוקים, כאילו, יהיה לי... תביא לי כרטיס, אתה יודע, זהב, אני אטוס קצת ואני אביא לך חבר'ה. אבל זה דור של פעם, איפה זה? עם קורקינט הוא לא יכול להגיע. אומר הרמב"ן, כתוב ויבואו אל נוח אל הטבע. מה זה יבואו אל נוח אל הטבע? להודיע שלא נאספו אליו כלל ולא באו עד עצם היום ההוא שהיה גשם. נוח מישהו לא יכול לעשות את זה לבד. אלוקים אמרת לי, אני, אתה תביא את הבהמות שקשורות אליך, אלה התאורות שצריך בבית, הפרות וכן הלאה, אני אביא את שאר כל הבעלי חיים. אלוקים מבטיח לו, אני אביא את שאר כל בעלי חיים. יאללה, תביא אותם מראש, שנוכל להתארגן. כלום. לא, תחשוב, אני צריך להכניס את כולם בתיבה. זה לא הגיוני. אבל תן לי איזה שבוע להתארגן. תודיע לי מראש, עוד שבוע יש מבול, שלח לי את הבהמות, סדר אותם. עד פה גבר, עד פה, בואי מהמיית לפה. לא, זה לארגן גן חיות שלם. תחשוב, גן חיות שלם במקום קטן. דרך תסדר איתם, אח שלי. זה הסיבה שהוא לא בנה קומה רביעית. למה? הוא בנה שלוש קומות. קומה העליונה זה המגורים שלו, של המשפחה ושלו. קומה האמצעית זה הבהמות, החיות, וקומה שלישית זבל. למה לא בנה עוד קומה? אז מסבירים שאם יש לך שכנים, קומה אחת, חיות, קומה שנייה, זבל, מי יחתום לך לאישורי לבנות עוד קומה? כן, תבין, אז זה... הייתי בצפת, אני חושב לפני יומיים, איזה אדם, מישהו שאל אותי שאלה, נראה אם אתם טענו. שאלו אותי, למה צריך קומה לזבל? שיזרוק את הזבל. יזרוק! מה, לא היה גרין פיס דברים כאלה, זרוק ליום, זרוק, אחי, מה אכפת לך? זרוק את הזבל, מה אתה צריך לקומה של זבל? הבנתם, היה שלוש קומות. הם מגורים, חיות, זבל. זרוק את הזבל. אז הוא אמר לי, כלל החיים, זבל לא חוכמה לזרוק, חוכמה להתמודד. אבל אני זורק בבית, לא יודע מה איתכם. אתם רוצים להתמודדו, אין לי בעיה. רק אל תזמין אותי אליכם הביתה, כי... אבל הרעיון יפה, הרעיון יפה בהחלט. לענייננו הנקודה העיקרית, ויבוא אל נוח אל התיבה להודיע שלא נאספו אליו כלל ולא באו עד עצם היום ההוא שהיה גשם. ובא הוא בתיבה, ואז אלוקים קיבץ את כל הבעלי חיים. זאת אומרת, תראה מה זה הישועה של נוח הגיע, מה שאלוקים הבטיח הגיע ברגע האחרון, בדקה לא 99, פסיק 9 כבר. כאילו הוא יכל להגיד אלוקים, לא שלחת בעלי חיים, אז אהבת לך מכל העסק הזה, מה, נמאסתי? 120 שנה אני בונה כיפה, אין גשם, אין כלום, כולם יורדים עליי פה אלוקים, זורק את הכיפה! חלאס, תמיד, איי, כבר... עכשיו, זה נוח עם התיבה. עכשיו, אדם רוצה להתחתן, זוג רוצה ילדים, אדם רוצה רפואה, יש הרבה מה שאתה רוצה. כמו שהייתה לי זה, אמרה מישהי, למה היא לא מתחתנת? אמרה רק כי שני קווים ישרים מעולם לא נפגשים. לכן אני נפגש רק עם העקומים. אבל... אבל הנקודה העיקרית היא ש... אתה רואה מפה שהישועה מגיעה רק בסוף, חמוד שלי, רק בסוף, בסוף, בסוף. והחוכמה היא להחזיק מעמד, וזו העבודה של כולנו. והנה הנקודה העיקרית הראשונה, זה להחזיק מעמד, לא משנה מה, אם אפילו צוחקים עליך, אפילו יורדים עליך, אתה צריך להחזיק מעמד. א', ב', הישועה מגיעה דווקא בסוף. ג', לכל אחד מאיתנו שזו בחינה של נוח, שאתה יכול לברוח אליה ולהחזיק מעמד עד שיעבור זעם, והדבר האחרון, רביעי, זה צוחק מי שצוחק אחרון. תזכור, הטובים יצליחו בסוף. הם יחזיקו מעמד והם יישארו פה. הנקודה הנוספת היא, לצורך העניין, נוח הרי בונה תיבה. הוא אמור להכניס את כל בעלי החיים בתוכה, ומילא הרי זה לא הגיוני. כך כל גן חיות מינימלי, הגודל שלו הוא ענק. גודל התיבה 150 מטר, באורך. גובה 15 מטר. רוחב 25. זאת אומרת, מדובר פה על תיבה לא גדולה מדי. מדובר על, על, על כמות של בעלי חיים שצריכה להיכנס. הם אמורים להיות שם במשך שנה, הם יהיו שם שנה. המבול היה בעצמו 40 יום, אבל סך הכל שנה, עד שיבשו המים, עד שקלו המים, הוא שולח את העורב, העורב חוזר רקם, זה דבר מעניין. יש מושג שנקרא עורבא פרח, אתם מכירים את זה? מאיפה זה מגיע? מפה. שלחו את העורב, הוא פרח, חזר בכלום. עורבא פרח זה כאילו שום דבר, לא יצא מזה כלום, עורבא פרח. אז זה מגיע מכאן, שולחים את העורב, חוזר, אין, יונה, פעם ראשונה, פעם שנייה. הרעיון הוא שאתה רואה שבצורה הגיונית, התיבה הזאת לא אמורה להחזיק מעמד. בטח לא שנה, בטח לא לכמות בעלי חיים. אבל זה היסוד. היסוד, תעשה מה שאתה יכול. עזוב את התוצאות. עזוב אם זה נראה הגיוני או לא הגיוני. תתחיל אתה, אחד מגדולי ישראל קוראים לו חזון איש.
החזון איש אחד מגדולי ישראל הוא היה, יש עוד יהודי בארץ, להבדיל בין חיים לחיים, הוא נקרא רב ניסים קרליץ. החזון איש כבר נפטר, זכר צדיק קדוש לברכה. רב ניסים קרליץ, אחד מגדולי הדיינים בבני ברק, אמא שלו היא אחותו של החזון איש. אוקיי? אמא של רב ניסים קרליץ, נפטרה כמובן, היא הייתה אחותו של החזון איש. יום אחד בשבת, החזון איש אומר לרב ניסים קרליץ, בוא נלך לבקר את אמא שלך. זה אחותי, לא מרגישה טוב, בוא נלך לבקר אותה. היא גרה במרחק 7 דקות מביתו של החזון איש. רחוב יהודה הלוי בבני ברק, זה מרחק 7 דקות מביתו של החזון איש. החזון איש לא הרגיש טוב. אבל הוא מאוד רצה לבקר את אחותו שמרגישה עוד יותר לא טוב. הם יצאו לדרך. מהלך של 7 דקות לקח להם שעה ושלושת רבע. החזון הלך לאט, עצר לאט, הלך הרב, רב ניסים קרליץ שהיה הרבה יותר צעיר ממנו, אמר לו, דוד, בוא נחזור, בוא נחזור. הוא הלך, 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 בסוף הגיע. אמר לו החזון איש שהם הגיעו. א', כשיצאתי לדרך, לא האמנתי שאני אגיע, אבל בגלל שהלכנו, הגענו. נקודה. בגלל שהלכנו, הגענו. ככה זה בחיים. בגלל שתלך, אתה תגיע בסוף. אם תרים ידיים, ברור שלא תצליח. החזון איש חטף התקף לב לאחות מישראל לקראת סוף ימיו. היה לו בעיה בלב. הרופא אסר עליו לדבר יותר מ-4 דקות במשך יממה. רק 4 דקות ביום. זה מה שהוא יכול לדבר. הוא קרא להם רב ניסים קרליץ, שהוא אחד מהדיינים הגדולים, כמו שאמרנו, שישב לידו ב-4 דקות הללו, הוא רוצה להכתיב לו דבר תורה מסוים. כל יום הרב רב ניסים קרליץ מגיע אליו ל-4 דקות, מכתיב לו 4 דקות משהו, שלכאורה הרב שכתב לא הבין מה הקשר בכלל בין יום אחד לשני לשלישי, אבל כעבור פרק זמן מסוים, פתאום ראו שהוא כתב סימן שלם בספר שהוא אחרי זה הוציא, שנקרא ספר החזון איש. זאת אומרת, קובץ על יד ירבה. אם יש דבר טוב, תעשה אותו ולו בדבר קטן. כי דבר קטן יכול להרוס, כמו שהיה איזה אחד שהתקשר לחברת חשמל והתחיל לצעוק, מה? 2,500 שקל בחודש? מה כבר עשיתי? הדלקתי נורה קטנה? אני מדליק נורה קטנה בלילה, מה כבר עשיתי? 2,500 שקל? נורה קטנה! אז הוא התברר שהוא מדליק את הבוילר. בסדר? אז נכון, הוא מדליק נורה קטנה, אבל נורה קטנה שעושה בלגן גדול. הנקודה העיקרית, זה הרעיון. דבר קטן, לאורך זמן, יעשה את העבודה. ולכן הנקודה היא שלנו, צריכה להיות נקודה מאוד מאוד פנימית. להבין, לא להתרגש ממה שאנחנו רואים בעיניים. בעיניים זה לא נראה הגיוני. רב לוי יצחק מברדיצ'ב, יש כזה, אחד מהצדיקים, מי שהיה פעם בברדיצ'ב, כדאי מאוד לך לקבר שלו. השם זיכה אותי גם להיות שם, אז חוויה מאוד מאוד מיוחדת. הוא היה סנגורם של ישראל, ככה הוא נקרא. רב לוי יצחק מברדיצ'ב, יום אחד, זה היה בסוכות. בכל ברדיצ'ב לא מצאו אתרוג אחד. לא היה להם אתרוג. רוצים לנענע 4 המינים, אז שאר המינים יש, אתרוג אין. הופכים את כל ברדיצ'ב ואין, אין לאחד אתרוג. תחשבו איזה הרגשה הזאת. מגיע הסוכות, זהו, בלילה כבר סוכות. הרב שולח לפרשת דרכים שני תלמידים שלו למצוא אולי מישהו יעבור אם ויהיה אתרוג. מחכים, פתאום רואים אדם עובר עם אתרוג. אומר לו התלמיד, תקשיב, רב לוי יצחק מברדיצ'ב רוצה לדבר איתך. מכניסים אותו בן אדם, וואו, הרב רוצה לדבר איתי, איזה זכות. כן, מה אני יכול לעזור לרב? הרב אומר, יש לך אתרוג? אומר לו, כן. תראה, אנחנו פה עיר שלמה, אין לנו אתרוג. אם תישאר איתנו בחג, אתה מזכה פה את כולם. אמר לו, בן אדם, אני מאוד שמח, תודה רבה, אבל אתה יודע, אני רוצה להמשיך. רוצה להמשיך הלאה, יש לי משפחה, יש לי אישה, ילדים, אני רוצה, לא, לא מתאים. אומר לו, רב, אם אתה נשאר, אני מבטיח לך עושר ובנים. עושר וילדים. אם אתה נשאר איתי, אני מבטיח לך, נפעל עבורך בשמיים, יהיה לך עושר וילדים. עכשיו עושר. בוא נגיד, ילדים עוד יש מספיק. כאילו, יש מצב שאתה אומר, די, אוקיי? יש פה, די. 22, מספיק. לא נראה איזה... יצאתי ידי כל השיטות. אבל כסף! היה פעם אחד בוס שעשה טעות במשכורת והוריד לו 2,000 שקל. סליחה, הוסיף לו 2,000 שקל לאחד העובדים. עשה טעות, הוסיף לו 2,000 שקל. הוא התלבט להגיד לו או לא להגיד לו? לבוס. תשמע, מגיע לי גם ככה. יפה שהוא... בתת מודע, הוא הרגיש שהוא צריך לעשות את זה. לא אמר כלום. חודש לאחר מכן הבוס קלט טעות, הוריד לו 2,000 שקל. הוא בא לבוס, לא יפה. מה זה, נוריד 2,000 שקל? לא מתאים. אמר לו הבוס, שפעם שנייה עשית טעות לא דיברת. פעם שנייה כן. הוא אומר, תראה, פעמיים טעות זה לא שייך. לא שייך! זאת אומרת, לצורך העניין, כל אחד היה שמח בעוד תוספת כזו או אחרת למשכורת. אומר לו, אותו בן אדם הרב, אני מאוד מעריך את זה, אבל לא. ברוך השם, יש לי גם כסף.
אדם תמיד רוצה יותר, אבל מי אמר שזה לטובתי? ככה זה מה שיש לי, אני יודע לחלקל את זה נכון, תודה רבה, אני לא רוצה. אמרו לו, רב, אתה יודע מה? אז ככה הצעה שאולי רק אדם באמת בעל דרגה יבין את זה. אני מציע לך, אימי במחיצתי. מה זה אימי במחיצתי? הכוונה היא שאני מבטיח לך, אתה תהיה לידי בעולם הבא. כל אחד לפי המעשים שלו מקבל חלק שם למעלה. אני, אוקיי, כאילו לא יכול לדבר על עצמי, אבל יש לי שם איזה וילה, אוקיי? במקום מכובד, מכובד. אני מבטיח לך, אימי במחיצתי. זה נקרא הבטחה מאוד כבדה, זאת אומרת, אין דברים כאלה. זה הכוונה של להבדיל, נגיד לב לוואי עכשיו בונה איזה וילה בסביון, הוא אומר לך, תן לי אתרוג, אימי במחיצתי. שדה חל לידי חלקה. בקטנה, תביא אתרוג. קח שלושה עכשיו, מה שתגיד? הרב מציע לו את איזשהו הסכם רוחני, אומר הבן אדם, אם ככה, זה מתאים לי. אימי במחיצתי, מתאים. טוב, הוא נשאר בברדיצ'ב, סידרו לו איזה דירה, בינתיים הרב מוציא הוראה לכל תושבי ברדיצ'ב, אף אחד לא נותן לבן אדם הזה להתארח בסוכה. אף אחד. אל תארחו אותו בסוכה. טוב, פועל ערבית הבן אדם, מגיע לגבאי אחרי ערבית, אומר לו, אני רוצה לאכול בסוכה. סוכות, רוצה לאכול בסוכה? אומר לו, הגבאי, אין פה סוכות. הכל מפוצץ, מפוצץ. אין מקום לסיכה. אמרו לו, מה, תן לי איזה סוכה של זוג צעיר, משהו, אני מוכן למה שתרצו. לא, אין, כל הילדים פה תלויים במקום קישוטים. אין. טוב, הוא מתחיל לשאול, תשמע, אולי תארח אותי, לא, מלא, לא, מריח, ריח לא טוב, יש פה הרגשה לא טובה. מברר, בום, קולט זערה. הוא בא לרב, אמר לו, הרב, שיחקת לי קטע לא יפה. לא יפה! אמרת לי, מי מחיצתי? מה אתה עכשיו מסנדל אותי פה? אומר לו, רב, אין בעיה, אתה רוצה עם מחיצתי? אין בעיה. תוותר על הסוכה. מה בעיה? תוותר על הסוכה. אומר לו, הרב, לא אמרתי כזה דבר. או. גם. אומר לו, לא, תבחר, אני לא מלחיץ אותך. תחשוב על זה. או עם מי מחיצתי בעולם הבא, או סוכה. מה אתה מעדיף? הבחור מתלבט. אומר, מה עכשיו אתה עושה לי קטעים כאלה? תאמין לי. מתלבט, מה, אני כזה אינטרסנט? אני עושה מצוות רק בשביל העולם הבא? לא יודע, זול, אתה מבין? זה כזה איך, זה כל המציאות שלך. כל רק כאילו ביזנס, אבל רוחני. אומר לרב, אתה יודע מה? יאללה, עזוב אותך ימים מחיצתי, תסדר לי סוכה, אבל תסדר לי סוכה. אומר לרב, אין שום בעיה. תסדר לו סוכה, שבעה ימים. מוצא סוכות, הוא מגיע לרב, להיפרד, אומר לו הרב, להתראות, אין בעיה, אבל. היה קטע, מה זה מלוכלך? אין בעיה, אבל בסדר, אתה יודע. להיפגש למעלה עוד. אומר לו הרב, יקירי, יש לך אימי במחיצתי בזכות ולא בחסד. רציתי רק לבחון אותך, זה הכל. רציתי אותך, האם מגיע לך באמת, או שאתה סתם. עכשיו אני אומר לך, יש לך גם אימי במחיצתי וגם זכית לסוכה. ומפה תלמד לכל אחד מאיתנו, שככה זה כל הניסיונות בחיים. הניסיונות בחיים זה דמיון. דמיונות. בודקים אותך. דמיון. אתה אף פעם לא תדע מתי זה מציאות, מתי זה אמת. מישהו שלח לי על שופט בארצות הברית, ג'ורג' משהו. לא, יש לי את השם, מה שתרצו, איך זה נגיד לכם. ג'ורג' משהו הזה, הוא שופט באחד הבתי משפט שם, יום אחד יוצא מהמשרד שלו, הוא רואה תיק על הרצפה. מסתכל, זה איפה שיושבים, מישהו שכח תיק, מסתכל על התיק, פותח אותו, הוא רואה יהלומים, זה תיק כזה של, אתה יודע, מישהו שעוסק ביהלומים, זה מובנה כזה עם יהלומים. טוב, לוקח את זה להביא לשומר בחוץ, שיחזיר את זה למי שצריך. יורד למטה, הוא רואה שהשומר לא נמצא. אתה נביא את זה מחר, נכנס לאוטו, נוסע הביתה. בדרך עושה לעצמו חשבון, תראה, הרי מי יש לו כזה תיק, מן הסתם הוא מבוטח התיק הזה. מבוטח, מה, מי אין לו ביטוח? אז אם יש ביטוח, אז שנינו יכולים להרוויח. הוא מהביטוח, ואני מהמציאה. ככה אחד מרוויח, ככה שניים, לא עדיף. עשה חשבון, אני לא מצאתי כלום, שלום על ישראל. מתקשר לנו למחרת מהמשטרה, שלום, כבוד השופט, כך וכך, אתה אולי מצאת התיק, אנחנו שואלים את כולם באופן גורף, רק כדי לצאת את החובה, כי אנחנו לא חשדים חסרנו בשופט, אבל ראית? לא ראיתי כלום, שלום. למחרת מגיעים לנו שני שוטרים הביתה, כבוד השופט, לא רוצים להטריח אותך, אבל פשוט מאוד לא מאמינים ששאלנו את כולם, רוצים רק שתחתום. תחתום שזה, שלא מצאת כלום. אין בעיה, לחתום, חותם להתראות. הוא מבסוט, נגמר הסיפור. שלושה ימים לאחר מכן, דופקים אצלו משטרה פדרלית בבית, כבוד השופט, רוצים לדבר איתך בכל זאת. הוא אומר להם, תגיד, אתם לא מתביישים? די כבר! לדבר, לחתום! יאללה, לכו, לא עשתי כלום! אנחנו לא חושדים בך, כבוד השופט, אבל בוא שנייה לחדר, נכנסים לחדר, מוצאים לפטופ, קלקלקלק! עם הקרן, פוף! במסך,
רואים כבוד השופט, הוא מרים את התיק. אמרו לו, תדע לך, עשינו את זה רק כמלכודת, כי פשוט מאוד יצא רינון כזה שחלק מהשופטים לא אמינים, רצינו רק לבדוק, אנחנו מודים לשופט ששיתף אותנו פעולה, תודה רבה, להתראות. היה ניסיון, זה הכל. לבדוק עוד, כמובן שהוא לא הפסיק להיות שופט, כמובן, מן הסתם. הנקודה העיקרית, ככה זה הכל בחיים. לכן אומר רב לוי יצחק, אומר רב אלימלך מליזנסק, בצייטל הקטן שלו, תדמיין שתמיד יש לידך מישהו. תחשוב על זה. תמיד יש לידך מישהו. לך מפה. מה זה מפריע? מה אתה מסתכל עכשיו? לך. איך ההתנהגות שלך הייתה נראית אחרת? איך הדיבור שלך נראה אחרת? איך הכל היה נראה אחרת? אז אני אומר את זה לעצמי מכיוון ש... זו הסיבה שלמשל קמצנים לא טועים. קלטויות משלמים. אבל העבודה שלנו זה לדעת, גם אם עשית טעות, בסדר? אתה רואה שדור המבול החריבו עולם, לא סתם עשו טעות, החריבו עולם. תמיד יש בחינת נוח שממשיכה הלאה. גם אם עשית טעות. זה גדולה להודות בטעות, אבל זה עוד את החוכמה להמשיך הלאה, ואני אומר לכם. להמשיך הלאה ולא להישבר, כי מה ששובר אותנו זה הרגשה של די. אני כבר לא יכול יותר, באמת שאני כבר לא יכול יותר, די הרב. אני מכיר את הרצאות בעל פה כבר, שחרר.